זה כמו... זה לא כמו, זה בדיוק. שזה משהו קדוש. כאילו, זה מה שאתה רוצה להעביר, כאילו. אם יש משהו קדוש, זה קדוש. אם. אין דבר כזה קדוש. אם הגעת למסקנה ששום דבר לא קדוש, גם זה לא קדוש. אני בעדך, בעיניי זה לא קדוש. אבל בעיניי שום דבר לא קדוש. אבל בעיניך כן קדוש, לא נכון. החיים שלך קדושים, שלא תסבול זה קדוש, הרצונות שלך קדושים, יש לך הרבה דברים קדושים בחיים. הנה התחלנו, יפה יפה. ששום דבר לא יהיה לך קדוש, אז גם זה לא קדוש. עד אז זה יותר קדוש או מה שקדוש לך. זה יותר קדוש או מה שקדוש לך. כי מה קדוש לך? מה קדוש? שתהיה בריא נגיד. זה דבר קדוש, אני אהיה בריא, נכון? מה קדוש בזה? חייב להיות רק בריא? אז לפי זה ייתן לך שכל שתבין מה קדוש ומה לא קדוש. הבנת? הלאה. כשאתה אומר במקביל... הכוונה, קצת מזה, קצת מזה.